אחד הכוחות המרכזיים והבסיסיים בטבע הוא כוח החיכוך. את כוח החיכוך אנחנו מסמנים באמצעות האות F קטנה. כוח החיכוך הוא כוח מגיב, הוא לא כוח שמייצר תנועה. הכיוון של כוח החיכוך יהיה תמיד מנוגד לכיוון התנועה, או מנוגד לכיוון שבו היינו רוצים לגרום לגוף לנוע. כוח החיכוך מתחלק לשני סוגים. חיכוך סטטי וחיכוך קינטי. חיכוך סטטי נסמן ב-Fs וחיכוך קינטי ב-Fk. חיכוך סטטי הוא כוח החיכוך שמונע מהגוף לנוע. הגודל שלו הוא לא גודל קבוע. אם אנחנו נרצה לגרום לגוף לנוע כאשר גוף נמצא על גבי מישור מחוספס, הכוח החיכוך יפעל. אם נפעיל כוח יותר חזק, כוח החיכוך הסטטי יפעל עוד יותר חזק. כך כוח החיכוך הסטטי ישתנה ויגדל ככל שאנחנו ננסה לדחוף את הגוף בכוח יותר ויותר חזק. עד לנקודה שבו כוח החיכוך הסטטי לא יצליח יותר. כלומר, הוא מגיע לגודל המקסימלי שלו. לכוח חיכוך סטטי יש גודל מקסימלי, שנקרא F סטטי מקסימלי. נסמן אותו ב-Fs max. כוח החיכוך הסטטי המקסימלי הוא אותו כוח מקסימלי שהמשטח יכול להפעיל על הגוף על מנת שהגוף לא ינוע. אם נפעיל כוח קצת יותר גדול מאשר F סטטי מקסימלי, הגוף כבר יתחיל לנוע. כלומר, כוח סטטי מקסימלי לא יפעל עליו. אבל אז הגוף ירגיש כוח קבוע שנקרא כוח חיכוך קינטי. כוח החיכוך הקינטי, להבדיל מכוח החיכוך הסטטי, יש לו גודל קבוע, והוא מפריע לגוף באותה מידה לכל אורך התנועה. מה שיגרום לתאוצה יותר נמוכה של הגוף. כוח החיכוך הסטטי וכוח החיכוך הקינטי הם תוצאות של המשטח שעליו הגוף נמצא. כלומר, המאפיין הראשון לכוח חיכוך הוא משטח. גורמים, נקרא לזה גורמים לכוח החיכוך. אז הגורם הראשון זה סוג המשטח. ככל שהמשטח והגוף שבא איתו במגע מחוספסים יותר, כך אנחנו מצפים שהחיכוך יהיה גבוה יותר. המספר שמבטא את החיכוך בין המשטח לבין הגוף, כלומר אותו גודל שבעצם נותן לנו את המידע עד כמה יש חספוס בין הגוף למשטח, נקרא מקדם החיכוך. למקדם החיכוך אנחנו מסמנים באמצעות האות מיו. ככל שמיו גבוה יותר, הקשר בין הגוף לבין המשטח הוא קשר שיש בו חיכוך חזק יותר. נוכל אולי לחשוב על זה כמשטח מחוספס יותר. נניח לצורך העניין לקרח יש מקדם חיכוך מאוד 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 נמוך. לעומת זאת לשטיח יש מקדם חיכוך הרבה יותר גבוה. אבל לא רק סוג המשטח קובע את גודל החיכוך. הגורם השני לכוח החיכוך הוא הכוח שהגוף מפעיל על הקרקע. ככל שהגוף לוחץ יותר את הקרקע, ככל שהגוף מפעיל יותר כוח על הקרקע, הוא בא עם הקרקע יותר במגע, הוא בא יותר במגע עם המשטח. מגע יותר חזק עם המשטח אומר שיותר קשה לגרור את הגוף. הכוח שבו הגוף לוחץ את המשטח זהה לפי החוק השלישי של ניוטון לכוח שבו המשטח לוחץ את הגוף. הכוח שהמשטח לוחץ את הגוף הוא גודל ידוע, זהו הכוח הנורמלי. כלומר, הגורם השני הוא הכוח שהגוף מפעיל על המשטח, שזה הכוח הנורמלי. כאשר שני גורמים משפיעים בתהליך פיזיקלי, אנחנו נאמר שהגורמים באים במכפלה. כלומר, התוצאה היא המכפלה של הראשון כפול השני. מכיוון שאם המשטח הוא חלק לגמרי, לא משנה עד כמה הגוף לוחץ את המשטח, החיכוך יהיה 0, וגם אם הגוף לוחץ את המשטח מאוד חלש, אבל מקדם החיכוך הוא מאוד גבוה, אנחנו נצפה לקבל חיכוך משמעותי. ולכן זה צריך להיות מכפלה של מקדם החיכוך בכוח הנורמלי.
ואם כך, כוח החיכוך הסטטי המקסימלי הוא שווה למיו סטטי כפול הכוח הנורמלי. כלומר, הוא שווה למקדם החיכוך הסטטי כפול הכוח שהגוף מפעיל על המשטח, וכוח החיכוך הקינטי הוא כוח חיכוך קבוע, הוא שווה למיו קינטי כפול הכוח הנורמלי. באופן כללי, כאשר יש לי גוף שנע על גבי משטח, לכל משטח יש מקדם חיכוך שונה. ובעצם אנחנו יכולים למצוא טבלאות של מקדמי החיכוך הסטטי ומקדמי החיכוך הקינטי. נניח לדוגמה, אם יש לנו עץ שנע על גבי פלדה, אז נוכל לראות מהו מקדם החיכוך הסטטי ומהו מקדם החיכוך הקינטי של מגע שני הגופים האלו יחד. את הכוח הנורמלי אנחנו נמצא באמצעות כוחות בציר האנכי. כלומר, נחשב כוחות, אם הגוף רק מונח על המשטח, הכוח הנורמלי שווה ל-mg, אם אנחנו לוחצים אותו מלמעלה, הכוח הנורמלי גדול יותר, וכן הלאה. באופן כללי, כוח החיכוך הסטטי שפועל על גוף לא יהיה תמיד שווה למיו סטטי כפול n. הוא ברוב המקרים יהיה יותר קטן ממנו, היות ומיו סטטי כפול n זהו כוח החיכוך הסטטי המקסימלי. כלומר, אם אנחנו בדיוק מפעילים כוח שרוצה לגרום לגוף לנוע, ששווה למקסימום היכולת של המשטח לעצור את הגוף. ולכן ברוב המקרים נצפה שכוח החיכוך הסטטי לא יהיה שווה לכוח החיכוך הסטטי המקסימלי. לעומת זאת, כוח החיכוך הקינטי תמיד יהיה שווה למיו קינטי כפול n. נדבר על יחידות. F סטטי ו-F קינטי, היחידות שלהם הם ניוטונים. לכוח נורמלי, היחידות הן ניוטונים. ולכן מקדם החיכוך הוא גודל חסר יחידות. למרות שמקדם החיכוך הסטטי ומקדם החיכוך הקינטי יכולים להיות כל מספר, חייב להיות ביניהם יחס. מקדם החיכוך הסטטי חייב להיות גדול או שווה ממקדם החיכוך הקינטי. נחשוב על זה. אם המצב היה הפוך, מקדם החיכוך הסטטי לא היה יותר גדול, אלא מקדם החיכוך הקינטי דווקא היה יותר גדול, היינו מפעילים כוח, לא מצליחים להניע את הגוף, מפעילים כוח יותר חזק, יותר חזק, יותר חזק. בסוף היינו מצליחים לגרום לגוף לנוע, כלומר היינו מתגברים על מקדם החיכוך הסטטי כפול הכוח הנורמלי, ואז פוגשים את מקדם החיכוך הקינטי, שאם הוא עוד יותר גבוה, הגוף עדיין לא היה זז, ובעצם היינו נשארים במצב סטטי. היות ואנחנו מדברים בחיכוך קינטי, מצב שבו הגוף זז, מקדם החיכוך הקינטי חייב להיות בהכרח יותר נמוך ממקדם החיכוך הסטטי, או שווה לו, כך שאם אנחנו מצליחים להתגבר על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי, כלומר מיו סטטי כפול n, ואז פוגשים את מיו קינטי כפול n, נפגוש בהכרח כוח שווה או יותר חלש. נסכם. כאשר גוף נע על משטח לא חלק, יפעל על הגוף או כוח חיכוך סטטי או כוח חיכוך קינטי. אם הגוף לא מצליח לנוע, מה שעוצר אותו זה כוח החיכוך הסטטי. הכוח חיכוך סטטי יכול להיות גדול וגדול עד כוח חיכוך סטטי מקסימלי שהוא תלוי בשני גורמים. מקדם החיכוך הסטטי והכוח הנורמלי המבטא את מידת הכוח שהגוף מפעיל על המשטח, מה שאומר עד כמה הגוף בא במגע עם המשטח. ככל שהמגע גדול יותר, הגוף מעוכב יותר. ברגע שאנחנו מצליחים להתגבר על כוח החיכוך הסטטי המקסימלי, אנחנו פוגשים כוח קבוע, שהוא כוח החיכוך הקינטי. כוח החיכוך הקינטי גם הוא מושפע משני גורמים, מקדם החיכוך הקינטי ומידת הכוח שהגוף מפעיל על המשטח.